בוקר אור, היי חברים, מה קורה? אנחנו כאן בשידור לייב. אני עוד רגע הולכת להעלות את מרים המאממת, אני הולכת להתקשר אליה בטלפון. ובכל זאת, אני רוצה לשתף רגע את השידור גם אצלי בעמוד וגם בעוד מקומות. ואז אני אתקשר אליה. בוקר טוב לכל מי שאיתנו, יום ראשון שמח, איך האנרגיות, איך עברה השבת. בואו נראה, והנה סדנה, יאללה שיתוף אחרון ואני מתקשרת למרים. רגע, נובמבר, מעולה. אז היי לכולם, בוקר טוב, בוקר טוב, בוקר טוב. משתיקים פה את הדבר הזה, הנה. אני עכשיו מתקשרת למרים, אז קודם כל חשוב לי לומר שאנחנו השבוע אנחנו פותחים את יריית הפתיחה להרשמה לקורס בוחרת לאכול נכון. כרגע הרשמה פתוחה רק למי שהשתתפה בסדנת ניקוי הרעלים. יש לי תחושה שאנחנו נגיע ליעד מהר מאוד ואני רוצה לתת להם את האופציה הראשונית. כמובן שאם יהיה אפשר להירשם גם מי שלא הייתה בסדנת ניקוי רעלים אז אנחנו נעדכן. אבל כרגע הרשמה פתוחה רק למי שהייתה בסדנת ניקוי רעלים. מאוד מאוד חשוב לנו ככה שהבנות שהיו איתנו שבוע שעבר בתהליך מדהים, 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 ימשיכו את התהליך, ובגלל שיש לנו כמות מוגבלת של עד 100 בנות למחזור הנוכחי, אז לא נוכל לרשום יותר. ויש לנו 1,500 בנות שעשו את הניקוי רעלים, אז אנחנו נותנים להם את ההזדמנות הראשונה. מרים, אני עכשיו מתקשרת אליה, והיא ככה תדבר איתנו על כל התהליך שהיא עשתה. אז הנה, מתקשרת. מרים, אני מתקשרת, אני לא יודעת אם את צופה בנו, אבל בוקר טוב לכל מי שאיתנו. רגע. הלו. היי מרים, מה העניינים? בסדר. את בשידור חי, יש לך פה הרבה צופות. אוקיי. איזה כיף, מה קורה? איך את מרגישה? איזה כיף. אני אשמח ככה שתספרי עלייך בכמה משפטים שהבנות יכירו אותך. אוקיי, אני בת 38, ככה גרה בבית אל, הצטרפתי לתוכנית לפני שנה בינואר. בינואר 18, לפני קצת פחות משנה. נכון, 11 חודשים. כן, ובאמת מה שמשך אותי זה בעיקר העניין של הבריאות, כאילו רציתי להוריד במשקל, אבל לא, עד אז אף פעם לא הלכתי לשום דיאטה, ולא ניסיתי שום דבר, והייתי קצת אחרי לידה, חצי שנה אחרי לידה, והרגעתי שאני לא מצליחה בזפר, רק ספורט ולהוריד מתוקים לחזור למשקל הקודם. והתלבטתי אם אני רוצה באמת ללכת לעשות איזושהי דיאטה או לא, ואז מישהי ביישוב נועה לוי, ראיתי שהיא מפרסמת כל פעם ועד על כהן ואיך זה שינה את החיים, וגם ירדתי במשקל וגם בריאות, ואז נכנסתי והסתכלתי וראיתי שבאמת יש פה מעבר לעניין של ההורדה במשקל גם באמת שינוי תזונה. שזה משהו שמאוד רציתי בראש, אבל אף פעם לא יישמתי את זה. וואו, איזה מרגש. אבל זהו, ואז החלטתי שאני הולכת על זה, באמת ככה, לא עשיתי תוכניות קודמות ולא זה, פשוט החלטתי שאני הולכת על זה. וואי, אז באת לוח חלק, לא הכרת שום דבר. כן, כן. יש לזה יתרונות. וזה היה פשוט מדהים, כי ממש בחודש הראשון, אחרי חודש ירדתי 10 קילו. מה? חודש הראשון. רציני. ואחרי עוד חודשיים בעצם ירדתי עוד קרוב ל-10 קילו, ואני ברוך השם במשקל הזה כבר כאילו פלוס קילו, פחות קילו, כבר כל התקופה מאז. וואו. חושבת לככה 7 חודשים ככה אחרונים. מרים, ואני חייבת לשאול אותך, לא חששת להתחייב לתוכנית כזו, תוכנית ארוכה, היא גם עולה לא מעט? המחיר זה היה משהו שכן הפחיד אותי בהתחלה. התוכנית, הבסיס שלה היה 40 יום, אז זה לא משהו שהוא להמון זמן. אבל בלהפך, היום אני רואה שזה מעטפת שממשיכה וממשיכה, וגם בוואטסאפ, גם בפייסבוק, וכל זאת תוכניות חדשות ואתגרים חדשים, אז זה בכלל שווה. איזה כיף שאת אומרת את זה. אז באמת, כשאמרתי בהתחלה על המחיר, אז ככה קצת הפחיד אותי.
אז התקשרתי לנועה לוי, והיא פשוט אמרה לי, תקשיבי, זה אחת ההשקעות הכי טובות שעשיתי בחיים. איזה כיף שאת אומרת את זה. אני, סליחה שאני מרים, אני עוצרת אותך, כי אני יודעת המון אנשים שהמחיר זה משהו שכאילו אנחנו מתרגלות כל כך להוציא על, את יודעת, נגיד דברים לבית, ואפילו דברים לעצמנו, נגיד קרם פנים ב-300 שקל, דברים כאלה, ושזה מגיע לגוף שלי, זה כאילו מותרות. זה משהו שהוא לא, זה לא רלוונטי להוציא סכום כזה על הגוף שלי. נכון, נכון. ממש אני חששתי ככה, ואז התייעצתי עם בעלי, ואמר לי, תקשיבי, זה נראה לך, וזה רק העניין של המחיר, אז תלכי על זה. בסדר, אז עושים את השלומים ומסתדרים. ובאמת, ואחר כך גם שמעתי על כל מיני תוכניות אחרות, שדיברתי עם אנשים אחרים, אז הם לא משלמים סכום כזה חד פעמי, אבל משלמים פחות, יש מחיר שהוא די קרוב לזה, וממשיכים תוכניות גם שנה ושנתיים, אז אם זה ככה, זה בוודאי, בסופו של דבר זה גם משתלם כלכלית, אין ספק. איזה כיף לשווה שאת אומרת את זה. אז תגידי, מה לקחת מהקורס? קודם כל, שיניתי לגמרי את התזונה, לא במאה אחוז, אבל עד היום אנשים שמגיעים אליי ורואים שיש לנו רק סוכר קנים בבית, הכל רק עם קרח קוסמין, ואף אחד לא מרגיש בכלל, זה משהו שבאמת, אני אומרת, שנים שרציתי לעשות, אמרתי, אין סיכוי שאני אעשה כזה שינוי, כי זה כל כך הרבה לשנות, והתמיכה האמת של ענת סימון המנטורית הייתה מדהימה לאורך כל התקופה, כי באמת, גם התופעה של הבריאות הייתה לי כל כך חדשה, כל מיני דברים שבחיים לא שמעתי על קיומה, אבל זה כל כך באמת קל, ומתכונים שהם זמינים ופשוטים, ולא משהו שבאמת גורם לך להשתגע ולשנות לגמרי, אז איזה יופי. מרים, תגידי, אם יש ככה משהו באמת משמעותי, שככה מבחינתך רק בשבילו היה שווה להיות בקורס, אז מה היית אומרת? אני מבינה שיש הרבה דברים, אבל משהו, נגיד, אחד כזה שאת אומרת, וואלה, זה, בשביל זה, אני שמחה שנרשמתי. אני חושבת שהעניין של התזונה, באמת התזונה המודעות למה התזונה בבית, כלומר זה משהו שהוא הכי משמעותי מבחינתי, אני חושבת, מעבר לבאמת אני מקבלת המון מחמאות עד היום, שזה כיף, כי באמת אני מרגישה גם שזה גם הספורט, זה לא רק בטח. זה לא רק ההורדה במשקל, זה גם מעבר לזה. תגידי, ושאת אומרת התזונה בבית, בעצם את מדברת על הילדים ועל הבעל? כן, שהם לא ימצאו לגמרי את הדברים, הם ממש לא ימצאו לגמרי את הדברים, אבל כן, אבל אין ספק שזה חדר שיש הרבה דברים שחדרו ממש. איזה יופי. יואו, אני מה זה מתרגשת לשמוע אותך, את לא מבינה. מרגש אותי כל כך. אז תגידי, ככה לסיום, לכל אלה שחוששות, האמת שאת בת לוח חלק, אז לא היה לך כישלונות עבר. אבל אולי הניסיונות שלך לבד, זה גם את יודעת סוג של כישלונות. אבל בנות, את יודעת שככה לא כל כך מאמינות בכוח שלהן, איך את יכולה לחזק אותם לגבי התוכנית? אני חושבת שהדבר הכי משמעותי בתוכנית, ומעבר לסרטונים ולמידע ולפרקטיות של התוכנית, היא מאוד מאוד פרקטית ומאוד ישימה, כי אני לדוגמה, אני עצמאית, ואף פעם לא היה לי זמן להכין לעצמי אוכל, ואמרתי, איפה אני אכין עכשיו סלטים וכו', אבל הדברים הם הרבה הרבה יותר פשוטים, זה לקחת חסה, לשטוף ולחתוך, לא, ולשים מצלימון, זה לא להכין עכשיו איזה סלט מושקע ש באמת לא לוקח יותר מ-5-10 דקות להכין ארוחה. אבל הם לא מורכבים כמו שהם נשמעים, כי אני באמת חשבתי שבחיים אני לא אמצא זמן, כי העניין של הזמן היה אצלי ממש משמעותי מבחינת זמן להשקיע בארוחות, שאני חשבתי שאני לא אעמוד בזה. והדבר השני שאני חושבת שמאוד מאוד משמעותי בתוכנית, זה התמיכה של המנטורית. לי זה היה ממש, הייתי איתה פעם בשבוע בשיחה של שעה וחצי בשביל באמת, ועד הסוף, היא הייתה ממש עד הסוף מסבירה כל דבר ונותנת טיפים ולא טוב לך זה, אז תחליפי לזה, וממש טיפים מאוד מאוד שהופכים את זה שוב לישים, לא למשהו שהוא קשה ואת משתגעת. ועד היום שואלים אותי, את עדיין שומרת על הדיאטה? אני אומרת, זה לא דיאטה, זה כבר כאילו, זה כבר הרגל, ובבוקר אני אוכלת פירות, ובבוקר אני שותה מים עם לימון, זה כבר הפך להיות כל כך הרגל וכל כך לא
משהו שהוא אישיו שבכלל אני לא, הנה אני עוד כבר 7-8 חודשים ופחות או יותר המסגרת נשארת, אז ברור שאני מאפשרת לעצמי יותר ממה שבהתחלה שרציתי להוריד, אבל עדיין, כל זה אומרת, אוקיי, אז את השוקולד או את הפינוק, אז אני אוכל בצהריים, לא, מה ההבדל? נכון. למה חייב על הבוקר? זה מדהים. ואני רואה שבאמת אני שומרת, אני כבר לא נשקלת כל שבוע, אבל באמת, כל פעם שאני עולה על המשקל, ושוב, פלוס מינוס של קילו גג שתיים, וזהו, ואני ממש, אני משהו, גם אני רואה על עצמי שאני נשארת אותו דבר, וכבר לא קרוך באיזשהו מאמץ. מרים, את פשוט מדהימה, אני אין לי מילים, את מלאת השראה ואני גאה בך על התהליך שעברת, ואני בטוחה שעשית פה ים מוטיבציה ונתת הרבה כוח, אז תודה רבה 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 רבה. תודה לך. ויאללה, אני רוצה לראות אותך במפגש תלמידות. בעזרת השם, השבוע זה יפה עם מילים של דלי, אבל בעזרת השם. בעזרת השם, בסדר גמור. טוב אהובה, שיהיה לך שבוע נהדר. שבוע טוב, תודה רבה. ביי ביי, להתראות, מומי, ביי. איזה, תודו שזה מטורף, תודו שזה מרגש, יואו! אז זאת מרים המדהימה, שירדה מעל 18 קילו. והיא דיברה על התזונה ועל הפרקטיות, אבל אם יש משהו שנורא אהבתי שהיא אמרה, זה באמת היכולת להבין שאין מה לפחד מהשינוי הזה. הוא כל כך הדרגתי, הוא כל כך שורשי, הוא כל כך איטי, הוא מאפשר לכם לעשות באמת כל דבר שאתם רוצות, רק נכון, כמו שהיא אמרה, אם אני אוהבת את השוקולדים וזה בבוקר, אז אני מעבירה אותם מהבוקר לצהריים. וזה בדיוק המחשבה, כאילו להיות גמישה ולהבין שאורח חיים בריא זה לא שחור או לבן, זה לא או רק אוכל בריא או רק ג'אנק לצורך הקיצון השני. ומה שבאמת חשוב לי להגיד לכם, אם יש כאן בנות מהסדנת ניקוי רעלים שצופות, שזה מאוד מאוד שונה מסדנת ניקוי רעלים, כי סדנת ניקוי רעלים זה סדנה שמקבלים את המסגרת וצריך נורא נורא להיצמד, והתוכנית עצמה זה קורס לחיים, ואני אדבר עליו היום בערב, ובין הסתם גם מחר אני אעשה לכם לייב, אני ככה אספר עוד על הקורס, אבל לי רק היה חשוב שתשמעו את מרים ושככה תקבלו השראה ומוטיבציה. זהו, אלופות שלי, שיהיה לכם יום מהמם, אני ממשיכה להתארגן לשידור, הולך להיות מהמם. מי מכן שהייתה בסדנת ניקוי רעלים ולא נרשמה, אז תירשמו, ושוב אני אומרת, כרגע אנחנו בהשקה רק לבנות סדנת הניקוי רעלים, אז אני מצטערת. אם יהיה מקום, אז אנחנו כמובן נפרסם ונפתח את ההרשמה גם לקהל הרחב שלא היה בניקוי רעלים, יש גם הרבה בנות שפספסו את הסדנת ניקוי רעלים, ואני יודעת שהן רוצות את התוכנית, אבל אין מה לעשות, אני נותנת את האופציה קודם כל למי שהייתה בסדנה. וזה האהובות שלי, באמת שיהיה לכם יום מהמם. אני מסתכלת פה, הנה הכוס מים והלימון שלי, אז גם אני עם ההרגלים וגם אני בתוך הדבר הזה, אני כבר 4 שנים, וכמו שמרים אמרה, זה לא משהו ששאלו אותך, רגע, את יודע אם עשית את הדיאטה הזו? לא, אני לא בדיאטה, אני חי אורח חיים, אורח חיים בריא שהוא מתאים לי והוא טוב לי, והוא מתגמל אותי, וכמו שהיא אמרה, עולים יורדים קילו, זה לא לרדת 10 קילו ואז בום טרח לעלות 12, זה לא, זה הסיפור. הסיפור באמת להגיע למצב מאוזן ולהגיע למצב שבו הגוף שלי מקשיב לי ומרפא את עצמו ובאמת הולך איתי יד ביד, גם במחשבות שלי, גם בתודעה שלי וגם במראה החיצוני שלו. אז זהו בנות שלי, אנחנו נתראה בערב, שיהיה לכם באמת יום מקסים ומהמם ושבוע טוב ומבורך לכל עם ישראל, שנשמע רק בשורות טובות. ביי ביי.